היום פלסטיק נמצא בכל מקום. כל הפלסטיק מקורו בעצם אחד קטן, שאפילו לא עשוי מפלסטיק. במשך מאות שנים כדורי ביליארד היו עשויים שנהב מחיטי פילים. אבל כשצייד מוגזם גרם להידלדלות באוכלוסיות הפילים במאה ה-19, יצרני כדורי ביליארד החלו לחפש חלופות, והציעו פרסים גדולים. אז ב-1863, אמריקאי בשם ג'ון וסלי הייט לקח על עצמו את האתגר. במשך 5 השנים הבאות, הוא המציא חומר חדש שנקרא צלולואיד, שעשוי מצלולוז, תרכובת שנמצאת בעץ וקש. הייט גילה במהרה שצלולואיד לא יכול לפתור את בעיית הביליארד. החומר לא היה כבד מספיק ולא קיפץ בצורה הנכונה. אבל הוא היה יכול להיצבע ולקבל צורות לחיקוי חומרים יותר יקרים, כמו אלמוגים, שריון צב, ענבר ואם פנינה. הוא יצר מה שהפך להיות הפלסטיק הראשון. המילה פלסטיק יכולה לתאר כל חומר שעשוי פולימרים, שהם פשוט מולקולות גדולות שעשויות אותה יחידה חוזרת על עצמה. זה כולל את כל הפלסטיקים מעשי ידי אדם, כמו גם הרבה חומרים שנמצאים בדברים חיים. אבל באופן כללי, כשאנשים מתייחסים לפלסטיק, הם מתייחסים לחומרים סינתטיים. התכונה המאחדת של אלה היא שהם מתחילים רכים וגמישים, ואפשר לצקת אותם לצורות מסוימות. למרות שהוא לוקח את הפרס כפלסטיק הרשמי הראשון, צלולואיד היה מאוד דליק, מה שהפך את הייצור שלו למסוכן. אז ממציאים החלו לצוד חלופות. ב-1907, כימאי שילב פנול, תוצר לוואי של זפת פחם, ופורמלדהייד, ויצר פולימר חזק חדש שנקרא בקלית. בקלית היה פחות דליק מצלולואיד, וחומרי הגלם ששימשו להכנתו היו זמינים יותר. בקלית היה רק ההתחלה. בשנות ה-20 של המאה ה-20, חוקרים פיתחו לראשונה באופן מסחרי פוליסטרין, פלסטיק ספוגי ששימש לבידוד. במהרה אחריו הגיע פוליוויניל כלוריד, או ויניל, שהיה גמיש אבל עמיד. אקריליק יצר לוחות שקופים, עמידים לשבירה, שחיקו זכוכית. ובשנות ה-30 של המאה ה-20, ניילון לקח את מרכז הבמה, פולימר שתוכנן לחכות משי, אבל חזק בהרבה. החל ב-1933, פוליאטילן הפך לאחד ממיני הפלסטיק הכי רב-גוניים, ועדיין בשימוש היום כדי ליצור הכל מסקיות קניות לבקבוקי שמפו, לווסטים עמידים לחדורים. טכנולוגיות ייצור חדשות בשילוב עם התפוצצות של חומרים. ההמצאה של שיטה שנקראה הזרקה לתבנית הפכה את זה לאפשרי להחדיר פלסטיק מותח לתבניות בכל צורה. שם הם מתקשים במהירות. זה יצר אפשרויות למוצרים במגוונים וצורות חדשים. ודרך לייצר במהירות ובזול פלסטיק בקנה מידה גדול. מדענים קיוו שהחומר החדש והכלכלי הזה יעשה פריטים שפעם היו לא כלכליים, לזמינים ליותר אנשים. במקום, פלסטיק נדחק לשירות במלחמת העולם השנייה. במהלך המלחמה, ייצור פלסטיק בארצות הברית גדל פי 4. חיילים חבשו בטנות קסדות מפלסטיק ומעילים חסיני מים מויניל. טייסים ישבו בקוקפיט שעשוי מפלקסיגלס, פלסטיק עמיד לניפוץ, והסתמכו על מצנחים שעשויים מניילון עמיד. אחרי זה, חברות ייצור פלסטיק שצצו במהלך המלחמה, הפנו את תשומת הלב שלהם לייצור מוצרים צרכניים. פלסטיק החל להחליף חומרים אחרים, כמו עץ, זכוכית ובדים ברהיטים, ביגוד, נעליים, טלוויזיות ורדיו. פלסטיקים מגוונים פתחו אפשרויות לאריזה. בעיקר תוכננו לשמור על אוכל ומוצרים אחרים טריים לזמן רב יותר. פתאום היו שקיות זבל מפלסטיק, עטיפות פלסטיק נמתחות, בקבוקי פלסטיק מייחים, מייחלי טייקאווי ומייחלי פלסטיק לפירות, ירקות ובשר. תוך כמה עשורים בלבד, החומר הרב-גוני הזה הביא את מה שהפך להיקרא מעט הפלסטיק. בעוד מעט הפלסטיק הביאה נוחות ומחירים נוחים, היא גם יצרה בעיות סביבתיות עצומות. הרבה סוגי פלסטיק עשויים ממקורות לא ברי קיימה, ואריזות פלסטיק תוכננו לשימוש בודד. אבל לחלק מסוגי הפלסטיק לוקח מאות שנים להתפרק, מה שיוצר הצטברות עצומה של פסולת. במאה הזו נצטרך להתרכז בהמצאות שיטפלו בבעיה. על ידי הפחתת שימוש בפלסטיק, פיתוח פלסטיק ביולוגי מתפרק,
ומציעה דרכים חדשות למחזר פלסטיק קיים. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.